ערב טוב לכם, כנסת הערב, אנחנו עם הכותרות. פרשת הריגול המשטרתי. במשטרה מודים לראשונה, נעשה שימוש חריג בתוכנות ריגול, היועץ המשפטי לממשלה הקים צוות לבדיקת הנושא. המאבק בקורונה. קבינט הקורונה התכנס לראשונה מזה 3 שבועות, והחליט כי התו הירוק יחול מעתה רק באירועים בסיכון גבוה להדבקה. יוקר המחיה בישראל. בצל עליות המחירים, שר האוצר ליברמן פנה לוועדת המחירים בבקשה לבחון את ההתייקרויות במוצרי הצריכה בשורת חברות במשק. וגם פרשת אנה פרנק. בהולנד משעים את פרסום הספר שטוען כי יהודי הסגיר את אנה פרנק ומשפחתה. מיד ראיון עם רבה הראשי של הולנד. שוב שלום לכם, ערב טוב, יום שלישי, כנסת הערב, אנחנו עם מהדורת החדשות שמסכמת לכם את היום הזה. הרבה עניינים לפנינו. לראשונה המשטרה מודה בחריגות שנעשו אצלה בשימוש בתוכנת הריגול פגסוס של חברת NSO. נעשו גם בגל ההתייקרויות במשק ובאיום של שר האוצר ליברמן. אבל לפני הכל אנחנו פותחים עם קבינט הקורונה שסיים את הדיונים שלו לפני שעה קלה. התקבלו שם בכמה החלטות, בעיקר לגבי התו הירוק. מיד תוך כמה שניות אני מקווה כבר נעבור לכתבנו יניר קוזין שנמצא איתנו, ידווח לנו את החלטות קבינט הקורונה. ערב טוב יניר קוזין. שלום, שלום יובל. שוט, קבינט הקורונה, תו הירוק, שוב על ראש שמחתנו, מה הפעם? כן, אז זהו, אז תראה, דיברנו הרבה, יובל, גם היום בפרלמנט צהריים ישבנו כתף אל כתף לגבי קבינט הקורונה ומה הולך לקרות שם הלכה למעשה. אז תו הירוק מתבטל באופן כללי, אבל לא לגמרי. למה אני מתכוון? אירועים שהם אירועים מכונים בסיכון גבוה, כן? אירועים שכוללים אנשים מהגיל השלישי, אירועים שכוללים התכנסות גדולה, שם עדיין אנחנו צריך להציג את התו הירוק, עדיין לא בטוח בדיוק איך זה הולך, למיטב הבנתי לא כל השרים סגורים ומיושרים עד הסוף בעניין הזה, וגם יצטרכו להגדיר עוד פעם באופן מדויק יותר מהם אותם אירועים בסיכון גבוה, אבל מה שכן אפשר להגיד שהחל מהשישה בפברואר, אם היינו צריכים להציג את התו הירוק שלנו בבתי קפה או במקומות אחרים, שמע, בינינו יובל גם אתה וגם אני מלון. כן. בדיוק. אני ואתה מסתובבים קצת בחוץ. אני לא יודע כמה דרשו ממך את התו הירוק בחודשים האחרונים. ממני מעט מאוד באירועים מאוד מאוד ספציפיים, אם בכלל. אז עכשיו הצטרכו למה שנקרא לסדר את העניין הזה מחדש. אז איפה שלא דרשו מאיתנו תו ירוק במקומות קטנים, כנראה לא ידרשו מאיתנו תו ירוק במקומות עם סיכון גבוה יותר. כן. אז אני רוצה, יניר, ליישר איתך קו ולשאול אותך, הרי ההחלטה הזאת נדמה לי עד שישה בפברואר, או מדובר על מעבר לשישה בפברואר? לא. בשישה בפברואר אמור להסתיים מה שמכונה התו הירוק הנוכחי, כן? עם מקומות שהם מקומות בפנים, או מידה, כמו אירועי תרבות, ודברים כאלה שהם צריכים להציג את התו הירוק שלנו כדי להיכנס אליהם. האירוע הזה נגמר בשישה בפברואר, ואז אנחנו נכנסים אל התו הירוק החדש. עוד פעם, עניין של האירועים בסיכון גבוה, אם זה, אתה יודע, אירועים רבי משתתפים, תלוי כמה משתתפים הולכים להיות בתוך העניין הזה, כך שזה עוד ייקח קצת זמן, אבל זה מתחיל מהשישה בפברואר. התו הירוק, איך נאמר, יובל, יישאר יותר בכיס ממה שהוא היה... אז זהו, אבל שמענו את לא רוצה להגיד אולטימטום, או איזה דדליין שהציב שר אוצר ליברמן, שאומר, עד שישה בפברואר, התו הירוק יבוטל לחלוטין. אז מה, הוא קצת התפשר, התגמש? איך אפשר לקרוא לזה? אני חושב שהוא התגמש באופן מניח את הדעת. אגב, צריך לומר, זה גם לא הערכה בלתי נגמרת, זה הערכה לשבועיים, אם אינני טועה, כך שאפשר גם לשנות את זה לאחר מכן. במשרד הבריאות ביקשו בסך הכל עוד שבועיים, הם ביקשו בכלל עוד שבועיים להמשיך את התו הירוק כמות שהוא עכשיו, כן? אבל את זה הם לא קיבלו, וכנראה ששר האוצר ליברמן הגיע לאיזושהי פשרת ביניים. הלכה למעשה, יובל, צריך להגיד את האמת, עוד פעם, התו הירוק לא מאוד בשימוש בהרבה מאוד מקומות שהיו אמורים להיות בימינו אנו. כך שהסרה של התו הירוק מבתי קפה, במקומות כאלה ואחרים, יקל מאוד
על העסקים, וזה מה שליברמן רוצה לעשות בסופו של דבר. כן. יניר, מדבר עכשיו ממש, אמור בעוד כמה שניות לדבר ראש הממשלה נפתלי בנט במכון למחקרי ביטחון לאומי. תרף באמת נשמע את דבריו של ראש הממשלה בנט. יש לך מושג על מה, על מה הדיבור שם, על מה הולך לדבר, או שנחכה ונשמע תראה. רגע? קודם כל, נחכה ונשמע תמיד זה טוב. אבל אני חושב שאנחנו נשמע מראש הממשלה סקירה רוחבית בכל מה שקשור. אז רגע, יניר, בוא נצטרף ברשותך, נפסיק אותך, נצטרף רגע לדברים של ראש הממשלה בשידור חי עכשיו. למכון למחקרי ביטחון לאומי, ציפי לבני, הרמטכ"ל לשעבר וחוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, ידידי רב אלוף במילואים גדי אייזנקוט, חוקרות וחוקרי המכון, מכובדיי כולם, מי שיצא לו לנווט בלילה קר בשטח מלא סכנות יודע שאינטואיציה יכולה להיות דבר מתעתע. מי שסומך רק על המזל ועל תחושת הבטן ברוב המקרים לא יגיע רחוק. צריך את תמונת המפה בראש, צריך יעד, צריך מצפן שיוטט לך איפה אתה עומד ביחס ליעד. כשהקמנו את הממשלה הזאת לפני קצת יותר משבעה חודשים, תחושת הבטן, התחושה שצריך לעצור את הדימום ולהציל את ישראל מעצמה, היא זאת שהנחתה אותנו. מאז עשינו כמה צעדים משמעותיים בכדי לייצב את הספינה. העברנו תקציב, ניירנו את האבק מעל פעילות משרדי הממשלה אחרי שיתוק והזנחה של מספר שנים. ביחסי החוץ חיממנו יחסים שהתקררו במיוחד עם ארצות הברית וגם עם שכנות שלנו, ופתחנו דף חדש ורענן בין ישראל לעולם. בביטחון השוטף הרגענו לעת עתה את השטח בדרום, ואנחנו פועלים כל הזמן לבלום הידרדרות ביהודה ושומרון. בתוך ישראל עצרנו את המערבולת הפוליטית. הזירה הציבורית כעת עוסקת יותר באזרחים ופחות במנהיג, וטוב שכך. אפילו מהדורות החדשות התקצרו. זו בשורה גדולה. כאמור, הצבנו את הספינה. אבל במזרח התיכון שייט... הצבנו את הספינה, כך אומר ראש הממשלה נפתלי בנט עכשיו בנאום בפני המכון לחקר, המכון למחקרי ביטחון. נגיד גם תודה לכתבנו יניר קוזין שהיה איתנו. אנחנו רוצים להמשיך עם הנושא הבא. במשטרה מודים לראשונה, נעשה שימוש חריג בתוכנת הריגול פגסוס. ביומיים האחרונים התגלו חריגות שבמשטרה מסרבים לפרט אודותיהן. היועץ המשפטי הקים צוות לבדיקת הנושא. אומרים עכשיו שלום לאיש התקשורת אבי אשכנזי, שמצטרף אלינו. שלום אבי. ערב טוב. כתב פלילים לשעבר, אז מן הסתם אתה גם קצת, אתה יודע, גם קצת בקי ומכיר את החומר. מה קרה פה עם הזיגזג הזה של המשטרה? הרי אחרי התחקיר של כלכליסט אמרו, כל שימוש בהאזנות, בריגול, כל שימוש כזה היה בהיתר של שופט, עכשיו הם נאלצים לפרסם גרסה חדשה? טוב, בעצם המשטרה מסתבכת עם עצמה ו... עשתה טעות מאוד טרקטית כאשר היא מזגזגת עם המידע שהיא מוסרת לציבור, מידע שהסתבר בהתחלה כלא אמין. אפשר לומר שהמשטרה אפילו קצת שקרה לציבור, ועכשיו היא מנסה ככה ליישר קו. וצריכים להבין מה קורה פה. העולם הטכנולוגי נכנס גם לעולם הפשע. ובעצם בעבר היה לנו זירות פשע קלאסי של עברייני מין שמסתובבים ברחובות, אז הם היום נמצאים במחשבים, בצ'אטים, בכל מיני אתרים. אם אנחנו מדברים על חבר'ה שגונבים ומקייסים, אז אנחנו רואים אותם היום בתוך אתרי האינטרנט, ככה משתלטים לנו על חשבונות הבנק, קוראים להם האקרים. כן. ואנחנו רואים עוד ועוד גורמי פשיעה שמנסים את הפלטפורמות הטכנולוגיות כדי להשתמש בהם למטרות פשע. המשטרה ובצדק הייתה צריכה כלים כדי להתמודד עם הדברים האלה, רק מה, שהמשטרה לא הלכה עם הטכנולוגיה הזאת למחוקק ועשתה אישור קו בנושא הזה, וגם לא בנתה לעצמה מערכות של בקרה איך בעצם להתגונן מפני אירועים שבהם היא תחדור יותר מדי לציבור.
הרי זה לא רק פגסוס שיש לנו, יש לנו גם את עיני הנץ, שזה אותם מצלמות שפזורות ברחבי הארץ, והמשטרה יכולה לדעת כל תנועה שלנו, לאן אנחנו הולכים ומתי אנחנו נוסעים ולאן וכמה. ובעצם יש לה עוד אמצעים שיכולה בכל זמן נתון לבנות פרופיל על כל אזרח ואזרח, גם על הדברים הכי אינטימיים שלו. אבי, הדברים האלה, רק ברשותך, הדברים האלה, אני חושב שהם לחלוטין הגיוניים, והמשטרה בהחלט צריכה להתקדם. אתה יודע, כי גם עולם הפשע מתקדם, מה לעשות? השאלה היא, למה אבי, למה לא אחרי הפרסום, באו ואמרו, נבדוק, נבצע בדק בית, ניתן מסקנות, נפרסם, נשתף את הציבור, ואילצו בעצם, אתה יודע, להוציא עם גרסה שמשנה לחלוטין את הגרסה הראשונה, וליצור אי אמון בינה לבין הציבור. אפשר להגדיר את זה, המשטרה פשוט שקרה לציבור. המשטרה לא יכולה לעשות זיגזגים, המשטרה לא יכולה לבוא להגיד, עשיתי ולא עשיתי. אין חיה כזאת, וברגע שהיא עשתה את זה, יש פה בעיה מאוד קשה. אני חושב שהמשטרה פה איבדה הרבה מאוד נקודות בציבור. אי אפשר לשלוח את ראש אגף החקירות והמודיעין של המשטרה לרעיונות בטלוויזיה ולהגיד שפעלנו על פי חוק, ובסוף הסתבר שהם לא פעלו על פי חוק ולא על פי אישורים. אבי, איך זה ייגמר לדעתך? קודם כל, אני חושב שהיועץ המשפטי לממשלה טועה בתהליך שהוא מבצע כרגע. הוא מינה צוות בדיקה, וזה בסדר שהוא מנסה בדיקה, אבל זה לא בסדר שהוא נתן לו 5 חודשים לבדוק את הטענות. הוא היה צריך להגביל את זה בשבועות, בימים ספורים, כדי להחזיר את האמון של הציבור במשטרה ובמערכת אכיפת החוק. יש אנשים שדיונים בעניינם מתנהלים בבתי משפט, ואם מסתבר שהמשטרה לא פעלה על פי חוק, זה יכול להשפיע על מערכי משפט כאלה ואחרים. ולכן אני חושב שיעשה נכון היועץ המשפטי לממשלה, הנכנס, היוצא, לא משנה מי מהם יהיה, לשנות את ההחלטה של המנדט לוועדת בדיקה, ולאפשר מסקנות כמה שיותר מהירות. אבי אשכנזי, איש תקשורת, תודה רבה לך, ערב טוב. תודה לכם, תודה. מפסטה דרך חשמל ודלק, אזרחי ישראל מרגישים את יוקר המחיה בכיס שלהם בכל התחומים של חיינו. שר האוצר ושרת הכלכלה שלחו מכתבים נזעמים לחברות היבוא ולספקים בדרישה לעצור את עליית המחירים. האם הממשלה עושה בכלל מספיק כדי לעצור את גל ההתייקרויות? אומרים עכשיו שלום לעמית תומר, ראש תחום כלכלה וחברה בגלי צהל. שלום עמית. הלאה, ניובל. אז אני אמשיך את השאלה, האם הממשלה עושה די כדי להילחם ביוקר המחיה, או שזה גזירת גורל שלא בכך קשורה, את יודעת, למחוקקים ולרשות המבצעת, כי ההתייקרויות האלה, אנחנו חווים אותן בכל העולם. תשמע, אני חושבת שזה מה שנקרא, כל התשובות לא נכונות. כלומר, זאת לא גזרת גורל, אבל הממשלה לא עושה מספיק כדי להילחם בזה, ואני אסביר. ראינו את המכתב ששיגרו שרי האוצר והכלכלה על החברות. בוא קודם כל נדבר על העיתוי. זה מגיע אחרי שגל ההתייקרויות פה כבר כמה שבועות טובים. אוסם למשל הודיע שהיא מעלה את המחירים בסוף דצמבר. המחירים כבר היום בסופרים היו אמורים לעלות. היא הודיעה שההתייקרויות נכנסות לתוקף בראשון בפברואר. נזכרו רק כמה ימים לפני להוציא מכתב. כלומר, הדברים קרו מעוחר מדי, ובינתיים זה עורר גל שבאמת ראינו עוד ועוד חברות מבינות שהעין הציבורית אולי לא בדיוק על הסיפור הזה, בין הקורונה לשאר העניינים, ומנגד ראינו שהממשלה לא עושה הרבה בנושא. אתה יודע, אני ראיינתי לפני חודש את שר האוצר אביגדור ליברמן בגלץ, והוא ממש אמר לנו, מה פתאום שאנחנו נפנה לאוסם? מה פתאום שאנחנו נדבר איתם? עוד יגידו שאני מתאם מחירים, ואז הוא שינה לגמרי את הגישה. אגב, עמית, מה באמת תוקף של מכתב כזה? חוץ מזה ששר האוצר שולח מכתב ליצרניות ולחברות הגדולות במשק, יש לזה איזה תוקף? חוץ מבקשה לא לעלות מחירים, הוא יכול לנקוט איזה שהן סנקציות כלפי החברות האלו? אז תשמע, סנקציות הוא לא יכול לנקוט. זה חברות פרטיות, ואני יכולות להרוויח כמה שהם ימצאו לנכון, ובסוף כלכלה זה עניין של ביקוש והיצע, אנחנו כן בשוק חופשי, ואי אפשר להגיד לחברות בכאן ועכשיו, תחתכו את המחיר. מה כן אפשר לעשות? קודם כל, פנו לרשות התחרות ואמרו, תבדקו את כל ההליך של בעצם גם איך התקבלו החלטות להעלות את המחירים פה, וגם באופן יותר רוחבי את החברות האלה. אולי הם מונופולים בשווקים מסוימים, ואז אפשר להכריז עליהם כמונופולים.
יהיו כל מיני מגבלות במסגרת חוק המזון, כמו העובדה שהן לא יכולות לתפוס יותר מ-50% משטח המדף באותה קטגוריה, שזה חל על מונופולים. כלומר, יש דברים שאפשר לעשות ולהפחיד. ראינו את שר האוצר אביגדור ליברמן פונה גם לוועדה לפיקוח מחירים היום, ואומר, כן. בואו תבדקו את כל השווקים של כל החברות האלה. אני אעשה לך ספוילר, זה באמת, זה חצי מהמוצרים אז, בארץ. כן. בארץ. אז עמית, איך אנחנו, איך כן. בעודנו מדברים, מה שנקרא, אז יוצאת ממש בשניות אלו הודעה שאוסם, הנה, כנראה הלחץ עשה את שלו, אוסם דוחה את עליית המחירים בשלושה חודשים. אז הנה, זה כנראה מתחיל להשפיע. אז תשמע, קודם כל, אני באמת חושבת שזה שינוי גישה מפתיע, ואני לא חושבת שזה בגלל הממשלה, כי ראינו של הממשלה, אוסם אמרו בסופו של דבר, זה הציבור, זה הציבור, זה אנחנו. אני חושבת אולי את הציבור שהתחיל להצביע ברגליים, זה הרבה יותר מדהיג את חברת אוסם, אבל אני חושבת שגם אם נסתכל על ניסיון העבר, נבין שבסופו של דבר, אוסם זה בדיוק הזיגזג שעשתה לפני שנתיים, שר האוצר כחלון הצליח לגרום לה לסגת מההתייקרות, אז היא גם קיבלה איזה הישג קטן בדמות זה שצומצמה ההתייקרות במחירי החשמל, מה שמשפיע כמובן גם על היצרנים. הפעם היא לא יוצאת ככל הידוע לי עם ההישג הזה, בסביבתו של שר האוצר ליברמן, אומרים אנחנו לא יכולים לעשות את הדברים האלה בימי קורונה, אז אם היא מחליטה זה רק בגלל הלחץ הציבורי. עכשיו תשמע, בוא נשאל את השאלה, מה יקרה עוד שלושה חודשים? כלומר, זה לא שמצבנו הכלכלי ישתפר מהמקורות, הם רוצים מעט להרחיק אולי את הלחץ עליהם, אבל אני רואה ששיחתנו נקטעה, עמית תומר. אז נודה לך בשלב הזה, עמית תומר, ראש תחום כלכלה וחברה בגלי צהל, תודה רבה לך. אנחנו נמשיך עם הנושא הבא, ארגון אמנסטי אינטרנשיונל, אותו ארגון שנוי במחלוקת, צריך לומר, פרסם דוח מקיף שלטענתם חושף את ההיקף האמיתי של משטר האפרטהייד בישראל. בתגובה משרד החוץ טען כי מדובר בדוח בוטה, חד צדדי ושקרי. אומרים עכשיו שלום לדוקטור נחמן שי, שר התפוצות, מפלגת העבודה. שלום לך, דוקטור נחמן שי. שלום יובל, ערב טוב לך. תראה, אני מכיר אותך כמה שנים, היית מסבירן לאומי, היית בעוד כמה וכמה וכמה תפקידים, אתה לא מהר נוקט בטענה אנטישמיות כלפי מבקרנו בעולם, בעיקר. והנה, עכשיו אתה קורא את הדוח של אותו ארגון אמנסטי, ואתה אומר, זה דוח שנגוע באנטישמיות. כן, תראה, אתה צודק, אני השתדלתי, ולא תמיד אוהבים את זה, להעביר קו בין ביקורת על ישראל לבין אנטישמיות, ואני, ביקורת מקובלת עליי, אנטישמיות כמובן לא. אבל אמנסטי באמת, כמאמר הפתגם הזה, חצו פה את חצו קווים אדומים, ונכנסו לתוך עולם שהם עברו על שלושת הדי המפורסמים, זה דה-לגיטימציה של ישראל, דה-הומניזציה של ישראל, ודאבל סטנדרט כלפי ישראל. כן. הם בעצם הופכים את ישראל ליצור חריג בעולם שאנחנו חיים בו, הם מערערים על עצם זכותה להתקיים, הם מאתגרים את קיומה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, ולבסוף הם במצח שלנו הם מטביעים עוד קין של מדינת אפרטהייד. אני לא מקבל את זה. אז רגע, דוקטור נחמן, אני משוכנע, אני יותר ממשוכנע. השר נחמן שי, אנחנו לא מדינת אפרטהייד. כן. ממש. אוקיי, אני מסכים איתך לחלוטין, אבל איך זה מתבטא בדוח עצמו? זאת אומרת, מה באמת ככה גרם לך להזדעזע מהדברים שאמנסטי פרסמו, וכמובן למסקנה שלך שמדובר בדוח אנטישמי? האפרטהייד הישראלי נגד הפלסטינים, מערכה אכזרית של דיכוי ופשע נגד האנושות. ככה מתחיל, זו הכותרת של הדוח. אוקיי. אחר כך הם נגיד, הדיכוי הברוטלי של מדינת ישראל. המשטרה ביצעה שורה של צעדים מפלים. את העימות בקיץ האחרון, כשאני שכבתי פה מחוץ לביתי על הרצפה, כשירו רקטות על מבשרת ציון, הם קוראים, ישראל, היה עימות מזוין, קבוצות פלסטיניות חמושות, אין להם שם. ישראל הגיבה בהתקפה צבאית אכזרית, בה תקפה בתי מגורים ללא התראה מוקדמת, הביאה להכירתם של רבבות תושבים, הרגה ופצעה מאות. היה, אנחנו זוכרים את ההסתלשלות ההיסטורית הזאת, זה רק היה לפני חצי שנה. אתה מדבר על שומר החומות, אתה מדבר על חומות, חומות, שומר החומות, כמובן. שומר חומות, כן, כן, דוגמה. תשמע, לפי הציטוטים שלך, מדובר פה, אבל כן.
נחמן שי, לפי הציטוטים האלה מדובר פה ממש מהדוח, בשקרים. זה כן, מהדוח. כן. הציטוטים מהדוח, אתה יודע, זה נשמע כן. שקרים בוטים. מה הכלים של ישראל כדי להילחם בדוח מוטה, חד צדדי ואנטישמי, כמו שאתה אומר? תראה, אנחנו צריכים להפעיל כלים מדיניים, כלים ציבוריים, ואנחנו צריכים בסוף גם לתקוף את האמנסטי. ושנותיי בהסברה, כפי שציינת, הן ארוכות, בסופו של דבר להתגונן, לא עוזר לך. אתה לא יכול להתגונן, אתה חייב לעבור ממתקפה, מהגנה, ממגננה למתקפה. צריך לחשוף את ארגון אמנסטי בטעויות שיטתיות והיסטוריות שהוא עשה. לגלות מהו אופי הארגון, מה עומד מאחורי זה. למה הם בחרו, from all places, לבוא לירושלים, לשאת את המסר הזה מתוך ירושלים. הכל כדי למשוך תשומת לב ולעשות מזה את ה... למנף את הדוח הזה ככל האפשר. למה הם לא אמרו מילה על התקפה על שני יהודים שהייתה בלונדון? זה הסניף הלונדוני של אמנסטי שפרסם את זה. לפני 3 ימים ראינו את זה כולנו בטלוויזיה, שני יהודים לבושים כיהודים יצאו מהרכבת התחתית והסתערו עליהם כמה בריונים ופגעו בהם. למה הם לא מדברים על זה? למה הם לא מדברים על כך שיהודים זכאים למדינה משלהם? כן, נכון, חיים בערבים, ואני לא טוען שהכל היה טוב בהיסטוריה, אבל היום, נכון להיום, בממשלה הזאת יש בפעם הראשונה מפלגה ערבית, יש שר ערבי, יש שרה ממוצא אתיופי, יש שר ששייך לקהילה הגאה, יש שרה עם צרכים מיוחדים, עם מגבלות, יש לנו מגוון שכל מדינה בעולם הייתה מתגאה בו, מדינה שמביאה בעצמה 3,000 איש עכשיו, מאפריקה, מאתיופיה, 3,000 איש שחורים, יהודים במוצאם, ומביאה אותם לגור ולחיות בישראל. איזה עוד מדינה בעולם עושה את זה, אני רוצה לדעת? איזה עוד מדינת אפרטהייד עושה את זה? אז אתה יודע, אולי שר נחמן שי, אפשר פשוט להשתמש באיזשהו נשק הסברה. אחד מהם זה השר עיסאווי פריג' ממרץ, שצייץ בעקבות הדוח הזה, יש לי חילוקי נכון. דעות עם מה שישראל עושה בשטחים, אבל ישראל אינה מדינת אפרטהייד. אז זה בא מפיו של עיסאווי, שאני מאוד מעריך אותו. גם לי יש מחלוקת קשה על החזקת השטחים מ-67 והיום. גם אני רוצה שתי מדינות לשני עמים, ואני מאמין שבסופו של דבר זה יהיה הפתרון. אבל עדיין צהל, למרות אותה יחידת נצח יהודה שנטשה שם אדם למותו, שזה מעשה חמור בעיניי, תראה את התגובה שישראל עשתה. עדיין אני מאמין שצהל הוא צבא מוסרי. עדיין אני מאמין ששרשרת הפיקוד בצהל, גם אם חיילים עברו עבירה, שני המפקדים הודחו, היחידה הזאת תצטרך ללמוד מה שקרה שם, וצהל יצטרך להפיק לקחים. אז כן. אני אומר, יש לנו עדיין מנגנונים שפועלים בדמוקרטיה הישראלית. יש בית משפט חזק, יש תקשורת, יש שיח ציבורי, יש דמוקרטיה במדינת ישראל. מדינת האפרטהייד, מדינת האפרטהייד היא לא מדינה דמוקרטית. בהחלט. האם אמנסטי חושב שישראל היא לא מדינה דמוקרטית? דוקטור נחמן שי, שר התפוצות, מפלגת העבודה, תודה רבה. תודה רבה לך, יובל, ערב טוב. להתראות. בית המשפט בירושלים אישר הבוקר את הסדר הטיעון בין יושב ראש ש"ס, ארי דרעי, לפרקליטות, וגזר עליו מאסר על תנאי וקנס בסך 180,000 שקלים, מכיוון שהתפטר מהכנסת לא הוטל עליו קלון, והוא יוכל לשוב ולהתמודד בבחירות הבאות. מה שהיה בוקר מיוחד בגזר הדין, שהוא עבר בשידור חי מבית המשפט, כך נראו הדברים. סוף דבר, אם כך, על הנאשם יגזרו העונשים הבאים, 12 חודשי מאסר בפועל שלא ירוצו אלא אם יעבור הנאשם על אחת מהעבירות בהן הורשע וזאת תוך 3 שנים מהיום, קנס בסך 180 אלף שקלים או שנת מאסר תמורתו, הקנס ישולם ב-20 תשלומים שווים מרצופים, בני 9,000 שקלים כל אחד, הראשון שבהם ביום 1-5-22 והיתר בכל ראשון לחודש לאחר מכן, זכות ערעור לבית משפט מחוזי תוך 45 יום. אני מודה לכולם, יום טוב. טוב, אנחנו עוד נשוב לעסוק במשמעות של העברת משפט בשידור חי, אבל זה בחלק של ציוצי ערב, תישארו איתנו אחרי המהדורה. כאמור, קבינט הקורונה התכנס היום לראשונה, זה 3 שבועות לדיון במצב התפשטות הקורונה בישראל. השרים החליטו כי התו הירוק יחול מעתה רק באירועים בסיכון גבוה להדבקה כגון שמחות ומסיבות. בעניין הזה נדבר עם פרופסור ארנון אפק, משנה למנכ״ל שיבא, לשעבר מנכ״ל משרד הבריאות, שמצטרף אלינו על קו הטלפון. שלום, פרופסור אפק. שלום יובל לך ולצופים שלנו.
כן, אז קודם כל אני רוצה לשאול אותך על הביטול החלקי של התו הירוק, אותו תו שיש עליו ויכוח נוקב בממשלה. מה אתה חושב על ההחלטה הזאת בעצם לצמצם את התו הירוק רק למקומות עם בעלי סיכון גבוה? תראה, קודם כל אני כמובן אתייחס אך ורק לסוגיות הרפואיות ולא לסוגיות פוליטיות. לא, אבל התו הירוק זה גם... לא, רגע, רגע, אוקיי. אני לא אתחמק. אוקיי, בסדר. אני לא אתחמק. אני איתך, בבקשה. תשובה. אז יש לתו הירוק שתי סיבות עיקריות. אחת אפידמיולוגית, אתה בא ואומר, אני לא רוצה שאנשים ידביקו אחרים. ברגע שהגענו לאומיקרון, המשמעות של זה ירדה מאוד מאוד. זה לא נכון שהוא לחלוטין מי שמחוסן לא מדביק, רק הרבה פחות. הרבה פחות יעיל מאשר היה כלפי הדלטה. אז יש אפקטיביות, אבל היא יותר נמוכה. שתיים, אתה רוצה בכל זאת לצעדף אנשים שהתחסנו, ואני מאוד מאמין בסולידריות החברתית ובעזרה הדדית. ולכן גם לזה יש רציונל. לצערנו היום כל סוגיית החיסונים זה כבר לא כל כך אפקטיבי, והיום המטרה המרכזית של חיסונים זה להגן על עצמך בפני מחלה קשה. מחלה קשה, נכון. לאור כל זאת, האפקטיביות של התו הירוק ירדה משמעותית. עכשיו יש שתי אופציות. אחת, לבוא ולהגיד, בוא נבטל אותו לגמרי, ונעזוב איש איש לנפשו, נרד מכל הנושא. והשני, לבוא ולהגיד, בואו נגדיר מקומות שנמצאים בסיכון יותר גבוה. קרי, נצמצם את תחולתו. אז זו הייתה החלטה, היא מין סוג של פשרה, בעיניי מאוד סבירה, אבל בסופו של דבר אני מאמין שהתו הירוק יבוטל והוא יוחלף במין תהליכים של בדיקה בכניסה ובחשיפה לאוכלוסיות יותר בסיכון, כמו הקשישים וכדומה. כן, פרופסור יפק, אתה יודע, אנחנו שואלים את עצמנו כל יום מחדש, כי כבר אין לנו כוח כמעט שנתיים עם הקורונה, האם עושים מאחורינו, האם אנחנו במגמת ירידה, אפשר לראות את האור בקצה המנהרה, איפה אתה יכול למקם אותנו באמת על הגרף הזה, על הציר הזה? אז תראו, קודם כל, בהחלט הייתי אומר שמבחינת הנדבקים, ה-C מאחורינו. מדוע? כי אנחנו רואים את מקדם ההדבקה. הוא נמצא בירידה ובירידה מאוד מהירה. היום הוא 0.92, שימו לב, הוא פחות מ-1, זה אומר שהמגיפה מצטמצמת, אבל הוא 0.95 ו-1.1. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בתהליך מאוד מהיר של ירידה במספר הנדבקים, וזה בדרך להתגבר על הגל הנוכחי של האומיקרון, עוד מעט נדבר על ה-BA2 בוודאי. זהו, רציתי לא להגיע לזה, אבל אין ברירה, אתה יודע. אין ברירה, כן, אתה יודע, אנחנו לא מזמינים את הווריאנטים, הם מגיעים מבחוץ, אבל כאן צריך לדבר על בתי החולים. בתי החולים, היות והתחלואה הקשה היא מופיעה בפער של 10 ימים, שבועיים, ואחר כך המחלה הקשה יכולה להימשך לא מעט זמן, אז בתי החולים עוד יזדקקו לעומס או יעמדו בפני עומס ויזדקקו לסייע לעם ישראל עוד מספר שבועות. אנחנו מבינים את זה, ערוכים, ועושים את הכי טוב שאנחנו יודעים. אז מאחר ונשארו לנו כמה שניות, מילה שלך על ה-BA2, כמה צריך מטריד. לחשוש מזה? מטריד? מטריד, כי אמרת לבד, יובל, אין לנו כבר כוח, ורק אנחנו מצליחים עוד איכשהו לראות את האור בקצה האומיקרון המקורי, אז כבר נולד לו וריאנט BA2, שבדנמרק למשל הפסיק את הירידה מהגל של האומיקרון, ושוב יש שם עלייה, וצריך כנראה הרבה כוח כדי להתמודד עם הקורונה, וכנראה נצטרך עדיין לדבר גם בהמשך, ועל נושא הקורונה לצער כנראה שניים. טוב, לחלוטין. פרופסור ארנון אפק, המשנה למנכ״ל שיבא, תודה רבה לך, ערב טוב. ערב טוב, תודה שראיינת אותי. להתראות. רציתי דיווח קצת יותר אופטימי, אבל ה-BA2 הזה קצת מקלקל את החגיגות שעוד לא התחילו. טוב, אלו הם חיינו בזמן האחרון, הקורונה. נעבור לנושא הבא במשרד המשפטים בירושלים. ערכו הבוקר אירוע פרידה לאביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, שסיים תקופת כהונה סוערת בת 6 שנים כיועץ משפטי לממשלה. היועמ"ש היוצא מנדלבליט, תודה לעובדי משרד המשפטים והייעוץ המשפטי על שנות עבודתו המשותפת. הנה. ובאמת בתקופה הזאת שלי כיועץ משפטי לממשלה, אנחנו פעלנו יחד במגוון רחב מאוד של תחומים, בהם סייענו רבות לממשלה להגשים את מדיניותה בגבולות הדין, וזה לא מילים בעלמא, מה שאמר שר המשפטים, אני באמת מאמין בו.
בתחומי אכיפת החוק, מעבר לתיקים פליליים של נבחרי ציבור שזכו לפרסום רב בתקשורת, הייתה עשייה רבה וחשובה במאבק בפשיעה מאורגנת. התקופה האחרונה בתפקיד הייתה תקופה שבאה מעבר לעניינים המקצועיים. חשת חרדה לעתיד הדמוקרטי, לעתיד המשטר הדמוקרטי בישראל. התרחקנו מקצה התהום, אך הסכנה טרם חלפה. טוב, עם קולו של שר המשפטים גדעון סער, נשמע לכם קצת מוזר, זה בגלל שהוא נדבק בקורונה, והוא בירך את היועץ המשפטי מנדלבליט מהבית במהלך הבידוד. אנחנו ממשיכים עם זה, ראש הממשלה נפתלי בנט לפני מספר דקות בכנס השנתי של המכון למחקרי ביטחון לאומי, דיבר ונאם, בנט הודיע כי בתוך כשנה צהל יכניס לפעולה מערכת יירוט באמצעות לייזר, הנה הדברים. כבר בתוך כשנה צהל יכניס לפעולה מערכת יירוט באמצעות לייזר. בהתחלה, באופן ניסיוני, אחר כך באופן מבצעי. תחילה בדרום ואחר כך במקומות אחרים. וזה יאפשר לנו, עם התקדמות השנים, להקיף את ישראל בחומת לייזר שתגן עלינו מטילים, רקטות, כתבאמים ואיומים אחרים, אבל בעצם היא תשלול, היא תיקח מהאויב את הקלף החזק ביותר שיש לו נגדנו. המשוואה הכלכלית תתהפך. הם יבזבזו הרבה כסף ואנחנו מעט. ראש הממשלה נפתלי בנט ממש לפני כמה דקות. אנחנו סיימנו את תוכניתנו כנסת הערב, אבל יישארו איתנו, מיד מתחילים ציוצי ערב, דברים מעניינים, מיד. שוב שלום לכם, ערב טוב, חזרתם אלינו, תודה. בחלק הזה של התוכנית ציוצי ערב, אנחנו עוסקים הרבה בנעשה במרחבי הרשת. אנחנו רוצים עכשיו להפנות את הזרקור למחאה החברתית שמתעוררת ברשת נגד יוקר המחיה בישראל. מי שהתחיל להוביל אותה היו עמיתנו בתוכנית הצינור, בזכות פוסט אחד ברשת שהפך לוויראלי מאוד וסחף אחריו רבים. אומרים עכשיו שלום לאמיר שואן, הצינור, רשת 13. שלום אמיר. ערב טוב, יובל. אמיר, ספר לי קצת על המחאה הזאת שלכם, של מערכת הצינור. פרסמתם פוסט בפייסבוק שבעצם קורא, אני לא יודע אם קורא לזה חרם, אבל לפחות זה נקרא לזה מחאת הפסטה. חד משמעית לחרם, ביום ראשון ב6:30 בערב, ואנחנו לצד הכל 48 שעות מאז קראנו לחרם על מוצרי אוסם, מרד הפסטה, זו הכותרת שניתנה בצורה אינטואיטיבית מהרשת, זה אפילו לא כותרת שלנו, ובאמת אנחנו חושבים שמוצרים שאפשר להשיג בשליש מחיר, או בטח בפחות מחצי מחיר, אותו מוצר בדיוק, באותו גודל, רק עם מיתוג שונה, אין שום סיבה בעולם שהצרכן הישראלי ישלם כל כך הרבה, ומכאן בעצם נולדה המחאה, תפסה מאוד מאוד מהר, ראיתי גם בידיעות אחרונות, גם במעריב, גם בכמעט כל אמצעי התקשורת, אפילו אצל המתחרים שלנו בערוץ 12, כותרות מסביב למרד הפסטה, מספרים, כמו שאתם מראים עכשיו, שהמדפים של אוסם מלאים, ושהמדפים של הפסטות הזולות מתרוקנים במהרה. אנחנו שמחים מאוד שהציבור מצביע ברגליים. תשמעו, כנראה שבאמת אנשים חיכו לזה. אז כן. מאז המחאה הקודמת. אז אמיר, קודם כל, ככה אתה יודע, ברמת המספרים, כמה לייקים מקבל קמפיין כזה, והאם אתה חושב שזה באמת יכול לעבוד? אז קודם כל, באמת המספרים היו יוצאים מן הכלל, חריגים מאוד, גם בנוף של הפייסבוק. הפייסבוק הצינור נחשב לעמוד הגדול בארץ, אבל עדיין אנחנו מדברים פה על קרוב ל-25 אלף שיתופים, שזה מדהים, זה רק מראה עד כמה אנשים גם רצו לשתף, ולא סתם לחצו על הלייק, אלא רצו להראות גם לחברים שלהם עצמם, עד כמה הם תומכים במחאה, אבל זה הרבה מעבר לזה. זה כוכבי רשת כמו אלי אליהו, כמו הצל, באמת מכל גווני הקשת הפוליטית, אין פה כמובן מצידנו בוודאי שלו שום שיוך פוליטי, ואתה רואה איך כוכבי רשת מתגייסים, איך סלבריטאים מעלים בזה אחר זה סטורי שגם הם מבטרים על הפסטות ועל המוצרים היקרים המותגים ועוברים למוצרים הזולים, ולא נותר לנו אלא לברך ולקרוא לכולם להמשיך. אז אני רוצה לשאול אותך, אמיר, אתה יודע, לפני, ב-2011 הייתה מחאת הקוטג' המפורסמת,
היא הייתה בכיכרות, ברחובות, ברוטשילד, בהפגנות. אז מה, עכשיו המחאה היא יותר מפונקת? מעבירים אותה לכיכר פייסבוק? אז קודם כל, לא. אנחנו מתכננים צעדים מרחיקי לכת בימים הקרובים. קצת הפתעות, מחר בעיקר בערב אני ממליץ לצפות בצינור, סליחה שאני אצא אצלך פרומו, אבל בהחלט הולכת להיות הפתעה גדולה, ואנחנו מתכוונים להוציא את זה מהרשת, קודם כל באמת לבתים, ואז גם לרחובות. אני גם רואה שזה קורה. ראיתי כבר את החבר'ה של האפודים הצהובים שמתכננים מחר בבוקר הפגנות ולהעט תנועה וכל מיני דברים שהם כבר עשו בעבר, אבל הם בעצם מצטרפים שוב למחאה הזו, ואין לי ספק שמהר מאוד, אנחנו בסך הכל שוב, 48 שעות אחרי, מהר מאוד אנשים יצאו לרחובות, כי לאנשים פשוט נמאס לשלם כן. יותר. אגב, אמיר, אני טועה אם זה באמת תפקידנו כעיתונאים להוביל חרם צרכנים על חברת אוסם, גם אם היא טועה, גם אם היא לא בסדר, גם אם היא עושה דבר שלטעמנו הוא פסול. אז תראה, יש עיתונות מסורתית, ואתה צודק, העיתונות המסורתית, שגם אתה וגם אני מגיעים ממנה, אנחנו בוגרי ידיעות אחרונות למען הגילוי הנאות, זו עיתונות שבאמת לא מתפקידה, או לא רואה כתפקידה לעשות כאלו דברים וכאלו פעולות ומחאות. בצינור בפרט, ויש כמובן עוד שותפים שלנו, וגם מערכות של אמצעי תקשורת עצמאים, אחרים רואים את עצמם כן גם כמובילי דעת קהל וגם כן כאנשים שיכולים לעשות שינוי חברתי. אני לא רואה בזה פסול, באמת, כאילו בעבר, אתה יודע, תמיד אומרים לנו, עיתונאי אסור שילך להפגנה. נכון, בסדר, לא להפגנה פוליטית, אבל מה עם מחאה חברתית? למה לא בעצם? למה לא שגם אמצעי תקשורת ממוסדים, ממלכתיים, יבואו ויובילו מחאה חברתית. יש... אנחנו הרי כל העם בסוף. כן, אמיר, יש לך עוד דוגמאות לקמפיינים צרכניים שתוכניות טלוויזיה הובילו, שלכם, או בכלל תוכניות טלוויזיה אחרות? בוודאי. בטח, אנחנו עשינו שוק של ירקות ופירות, הישר מהחקלאי אל הצרכן, לפני 3 שנים, אנשים הגיעו בהמוניהם, זה נחטף בצורה מדהימה, ואני חושב שזה גם עשה שינוי במידה מסוימת בקשר, לפחות בין הקמעונאים לבין החקלאים, ובאמת יכלנו לראות ירידה, לפחות לתקופה ההיא, של מחירי הירקות והפירות. לצערי, זה לא המשיך, והיום מרשים לעצמם הקמעונאים להעלות שוב את המחירים. אני מקווה מאוד שבמחאה הנוכחית, זה לא יקרה, אני מקווה מאוד שבמחאה הנוכחית מה שיקרה זה שהרגולטור ייכנס. החבר'ה okay. שהמחוקקים יבואו וישנו, אני לא חושב שיש סיבה למונופולים הבאמת מטורפים שיש בישראל. יש פה כמה חברות ששולטות, כמעט בכל שוק יש מספר חברות מועט ששולט, בטח בתחום המזון. אין שום סיבה בעולם שאוסם כמו מכבי תל אביב בכדורסל ירכשו את המתחרים שלהם ויחסלו אותם, יורידו אותם מהמדפים, ובעצם ינגסו בשוק המזון בצורה כזו מטורפת. אוסם הם 49% משוק הפסטה. אוקיי. אגב, מספר מאוד מוזר, למה דווקא 49? טוב, אמיר שואן, נמשיך לעקוב אחרי המאבק שלכם, הקמפיין הזה להחרמת אוסם. תודה רבה לך, מערכת הצינור. תודה רבה לכם. להתראות. להתראות. טוב, רק נאמר שהשיחה עם אמיר שואן הוקלטה לפני כשעה בערך, מאז יש התפתחות, חברת אוסם בעצם התקפלה, לפחות זמנית, והודיעה שהיא דוחה את ההתייקרות ב3 חודשים. אז הנה, לפחות המחאה הציבורית מתחילה לעבוד. בית המשפט השלום בירושלים אישר הבוקר את הסדר הטיעון בין יושב ראש ש"ס אריה דרעי לפרקליטות. באופן חריג, גזר הדין הועבר בשידור חי הישר מבית המשפט. האם אנחנו קרובים ליום שבו כלל הדיונים בבתי המשפט יועברו בשידור חי? אומרים עכשיו שלום לפרופסור עודד מודריק, לשעבר סגן נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, וכיום מרצה בכיר באוניברסיטת אריאל, ויועץ במשרד AYR. שלום, ערב טוב. השופט מודריק, כמה זה חריג בעיניך לשדר גזר דין בשידור חי מבית המשפט? זה חריג מפני שלא מקיימים שידורים כאלה כמעט. אבל ביצעו, קיימו כמה וכמה פעמים, שידור גזר הדין כשעצמו לא נראה בעיניי, לא צריך להיות חריג,
אין בו בעייתיות מיוחדת, הרי המשפטים פתוחים, פומביים, ואפשר לשקף לציבור את גזר הדין. הקושי הוא עם ההליכים שקודמים לגזר הדין או להכרעת הדין, זה קצת יותר מסובך וקשה. אז מה שאתה אומר, פרופסור, כן, מה שאתה אומר, פרופסור מודריק, שאתה עושה הבחנה בין שידור גזר הדין לבין ההליך המשפטי עצמו. למה בעצם ההבחנה הזו? אז אני אנסה להסביר. אגב, לא רק גזר הדין, גם הכרעת הדין, שהקביעה אם הנאשם אשם, אשם או לא, או איננו אשם, גם היא יכולה להיות פומבית ויכולה להיות מוקרנת בשידור חי. המשפט, זה נכון, המשפט פומבי, ויש זכות לציבור להכיר אותו לפרטי פרטיו, אבל יחד עם זה אנחנו רוצים שיהיה משפט ולא יהיה, לא תהיה הצגה. וכשמתנהל שידור חי, אז כל באי בית המשפט יכולים להפוך אותו לסוג של הצגה, משהו שיהיה בו מלאכותיות ולא תהיה בו אותנטיות. כולל השופטים? גם שופטים, אבל זה תלוי באופי של השופט. יש שופטים שהם מקיימים את ה... את הסייגים הדי מחמירים של אי התערבות, אי ירידה לזירת האולם, או לרצפת האולם, והם יושבים במקומם, ובהנחה שהם לא מחטטים באף, או, או נרדמים, רחמנא ליצלן, אז אין שום בעיה מבחינתם. אבל הצדדים, ובעיקר העדים שלא מרגישים, שעלולים לא להרגיש חופש מספיק, וחופש תחושת, חופש אצל העד זה יסוד מוסד בדיון משפטי, במיוחד בדיון פלילי. אגב, זה לא נוגע רק לדיונים פליליים, זה יכול להיות במידה דומה או כמעט שווה גם להליכים אזרחיים. אגב, ברובם לא מעניינים את הציבור כל כך. כן. אגב, מה עומד מאחורי ההחלטה הזאת? ומי בעצם מקבל אותה? זאת אומרת, בידי מי הסמכות להחליט עם, עם דיון או החלטה או גזר דין בבית המשפט, ישודרו באופן, בשידור חי? באופן עקרוני זו החלטה של הנהלת בתי המשפט באופן מערכתי, קרא גם בשיתוף של נשיאת בית המשפט העליון. באופן פרטני זו הכרעה של נשיא בית משפט. כל נשיא מלך בלטיפונדיה הפרטי הקטנה שלו, לא כל כך קטנה שלו. הוא רשאי לקבל, אני חושב, מבחינת החוק את ההחלטה. כמובן שהוא לא ינהג באופן לא מערכתי, והוא מצפה שתהיינה הכרעות מערכתיות בעניין הזה, ושתהיינה, תצאנה, יצאו נוהלים של נשיאת בית המשפט העליון, שמדיבו את סוגי העניינים שיהיו פתוחים לשידור חי. אגב, ידוע לך, השופט מודריק, מה מקובל בעולם, בבתי משפט אחרים ברחבי העולם? האם אצלנו זה תקדים? האם זה כבר קיים בעולם? לא, אני משוכנע שבארצות הברית זה קיים בהחלט, בוודאי, בוודאי בבתי המשפט המדינתיים, אבל גם בבתי המשפט הפדרליים. אצלנו, אגב, זה גם לא תקדימי. אני בעצמי ישבתי במשפטו המתוקשר והחשוב של יגאל עמיר, שחלק ממנו עובר בשידור חי, ובעצם כולו עובר בשידור חי, רק שחלק הארי עובר לאולם שבו ישבה התקשורת, יכלה להקליט או את הצילומים הללו, וחלק עובר בשידור ישיר. היו משפטים נוספים ידועים מאוד שעוברו בשידור ישיר. מהבחינה הזו, אגב, שידור מבית המשפט העליון הרבה פחות בעייתי מאשר שידור מבתי המשפט הדיוניים, מפני שלא נשמעות עדויות בבית המשפט העליון, ואפשר לנהל אותו במידה רבה באופן חופשי, בערך כמו שמתבצעים אולי דיוני הכנסת, רק לצעקות. אז זהו, אתה יודע, הזכרת את דיוני הכנסת, אז בוא נאמר, ועדות הכנסת במשך שנים לא צולמו ושידרו בשידור חי במהלך כל הדיון עצמו. כשאתה רואה היום את האפשרות בעצם לראות את השידורים האלה, את דיוני הוועדות בשידור חי, אתה חושב שזה טוב או רע? אז כמובן, כמה שדברים יותר שקופים, זה טוב יותר. אנחנו יודעים שאור השמש הוא המתאר
הטוב ביותר כאמירתו המפורסמת של השופט העליון ברנדס האמריקאי. אבל אנחנו חותרים לא רק לשקיפות כשלעצמה, אלא אנחנו חותרים גם לענייניות. ואם דיוני הוועדות, שאני לא כל כך עוקב אחריהם ביום-יום, הופכות למין הצגת תיאטרון שמכוונת כלפי קהל מצביעים, כלפי הציבור, כלפי אינני יודע מי, זה לא טוב. Okay. אבל לכנסת כנראה אין ברירה, והיא עשתה, העדיפה את הפומביות על פני הסתרת העניינים. בבית המשפט הדברים נבחנים יותר, נבחנים לאורך זמן מסוים. אני מקווה שיקבלו החלטות, בוודאי החלטות הראשונות, בוודאי יחולו על משפטים בעלי פרופיל ציבורי מאוד מאוד גבוה. אוקיי, פרופסור עודד מודריק, לשעבר סגן נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, תודה רבה לך. האם ידעתם שהיום הוא יום המשפחה? אז תדעו שבישראל מציינים את יום המשפחה, והדר לורי המקסימה שלנו אספה לנו את מיטב הפוסטים והסרטונים של הפוליטיקאים בכנסת, שדגמנו היום ברשתות משפחתיות למופת. הנה. כן, יובל, היום למד שבט, מציינים בישראל את יום המשפחה, וזה זמן מצוין להצצה לחיים הפרטיים של נבחרי הציבור שלנו. אז אנחנו אספנו לכם כמה תמונות שעלו ברשתות היום, ובואו נתחיל עם שר הביטחון בני גנץ, שאלה תמונה לעמוד האינסטגרם שלו וכתב עליה, היקרים לי מכל. נמשיך עם שר החוץ יאיר לפיד, שאלה את התמונה הבאה וכתב, יום המשפחה, וגם בגרסתו הישנה והלא פחות חשובה, יום האם שמח. בתמונה אמא שלי המופלאה ואני. ושר המשפטים שר, שכזכור חולה בקורונה ונמצא בבידוד, מעלה תמונה ארכיונית וכותב, תזכורת מיום חופש, יום משפחה, שמח לכולם. השרה לשוויון חברתי מרב כהן עם תמונה משפחתית כותבת יום משפחה שמח עם לב קטן. גם סגן שר החוץ עידן רול משתף אותנו בחוויה המשפחתית שלו וכותב ככה, התעוררתי הבוקר עם ראש טרוד במלא דברים, עומס בעבודה, עייפות מלילות לבנים, חוסר חיבה כללי לחורף, ואז קיבלתי הודעה מהראל שכתב לי יום משפחה שמח והכל השתנה. הקמנו משפחה מדהימה, ובשנה החולפת הפכנו ברוך השם למשפחה של ארבעה. הם האושר שלי, המנוע שלי, המוטיבציה שלי להשתפר כל יום למענם. יום משפחה שמח לכולם, וכמובן למשפחה הפרטית שלי. וחברת הכנסת שרון רופא אופיר מישראל ביתנו העלתה סטורי באינסטגרם וציטטה את המשפט הבא, משפחה הוא המקום בו החיים מתחילים והאהבה לעולם אינה נגמרת. ונסיים עם ראש הממשלה שמשתף סרטון עם שגרת היום-יום בבית משפחת בנט וכותב, כראש הממשלה אני דואג לכל ילדי ישראל, אבל לשמחתי סנדוויצ'ים אני צריך להכין רק לילדים שלי, יום משפחה שמח. הנה, אתה עכשיו יכול לאחל לעם ישראל משהו למשך השבוע או למשפחה. יש לך משהו שאתה רוצה לאחל להם? שיהיה לכם יום כיף, בלי שיעורי בית. אז זה איחול מעולה. מעולה, כולם רוצים. אני, תביאו לי רגע את הטלפון רגע. הלו, שרת החינוך, אני רוצה שתכפילי את השיעורי בית לכל הילדים, הבן שלי דוד ביקש. היא אומרת שאם אתה ממש מבקש, אפשר אפילו פי שלושה. לא. לא? אז פי שלושה. יאללה, סגרנו. לא צריך. בסדר, אז בזכות דוד בנט קיבלנו פי שלושה שיעורי בית. מה אתה אומר, עכשיו אתה תהיה פופולרי בבית ספר? כן. יאללה, של חיים אותו. כן, חמוד, זהו, יובל, שיהיה יום משפחה שמח, והמשך ערב נפלא. תודה, גם לך, אדר לוריה, יום משפחה שמח, ובכלל לכולכם. זהו זה, אנחנו סיימנו, ציוצי ערב, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. המשך צפייה נעימה, ולהתראות. We'll be right back.